עושים סדר עם מרי קונדו ומיכל מצוב, שלב אחד, מה קורה כאן? וואט? בעיקרון אני עוברת על החוקים, כן? כאילו, אם מרי רואה את זה, וואלה היא משקשקת. סתם לא. אבל כל הקטע בתהליך של מרי זה לעבור שלב שלב. עכשיו, אנחנו את שלב אחד סיימנו מזמן, אם אתם זוכרים. אבל וואלה, לאחרונה מתחיל להיות קצת יותר חם. אז מרגיש לי שהגיע הזמן שאני אחליף את הארון בגדים שלי מחורף לקיץ. אגב, אם לא ראיתם את הפרקים בסדרה של עושים סדר, אני אשים לכם בתיבת מידע קישור של כל הפלייליסט. ואם אתם גם תהנו מזה, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ככה תקבלו התראה כל פעם כשאני מעלה עוד ולוג של זה. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו איזה בלגן. לא מפתיע אתכם, נכון? אתם רגילים לזה. תכירו, ארון החורף שלי זה החלק הזה והזה, מה שלמעלה כרגיל זה ניקיטה. אני מרגישה שאני חוזרת על אותו הפזמון, אתם כבר יודעים שאצל ניקיטה הכל תמיד פלס. אנחנו כאילו יינג ויינג, אנחנו משלימים אחד את השני. הוא המסודר ואני המבולגנת. אגב, אם אתם זוכרים בפרק הראשון של עושים סדר, אז עשינו סדר בארון בגדים של הקיץ, ועכשיו הגיע הזמן שנעשה גם לחורף. אז בגלל זה אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה, ויאללה, יש לנו מלא עבודה. תמיד אני אומרת יש לנו, כאילו שגם אתם עושים את זה ביחד איתי. אני מאוד מקווה שכן. שאלה לי אליכם ברצינות, אני אשמח לקרוא בתגובות. כשאתם רואים את הסרטונים האלה שאני מסדרת, אתם גם מסדרים ביחד איתי, או אחרי ולוג, או לפני, או אנה ערף, או שאתם כזה סתם רואים? אני בדרך כלל כשאני רואה דברים כאלה, זה ממש מדרבן אותי. וואי וואי וואי, גם את המחסן אני אצטרך לסדר מתישהו, זה יהיה באחד הפרקים. בכל מקרה, הוצאתי ממנו את כל הבגדי קיץ שנמצאים בפנים. אז כמו שאתם כבר יודעים, מרי תמיד ממליצה לעשות משהו שתמיד עשיתי עם הבגדים, לקחת את הכל ולשים בערימה. ככה נראה הכל מול העיניים. אני מרגישה שחזרתי על עצמי מיליון פעמים, אבל בסוף זה מחלחל למוח ואז זוכרים את זה. ככה אנחנו מבינים את הכמות המטורפת, ומה אנחנו באמת צריכים ומה לא. וזה מכניס אותנו לסוג של פרופורציות. אני יכולה להגיד לכם שתמיד שאני עושה את השלב הזה, א', זה עושה לי קצת חלחלה. אני מסתכלת על הכל ואני אומרת, למה אני צריכה את כל זה? אני לא. וזה עושה לי גם קצת כאב ראש כזה, לא רק פיזי בראש, אלא גם מבפנים. זה מכניס אותי לבלבלות כזה, כאילו מעמיס לי על הראש, ווואלה לא בא לי. אני יודעת שאני לא צריכה את כל הבגדים שכאן, ואני וואלה יכולה להיפטר מלא מעט, ואנחנו ניפטר. אני חייבת להודות שתמיד לפני שאני מצלמת לכם את הוולוגים האלו, אני מה זה מתרגשת. אני שמתי לב שאני מאוד אוהבת לסדר ולהיפטר מדברים שאני לא צריכה. עושה לי טוב לנפש, זה משחרר לי אותה. אני מרגישה שבכל התהליך הזה נהייתי הרבה יותר רוחנית ממה שאני, ו-I like it. עכשיו נופל לי הסימון שרוב הג'קטים לא לבשתי בשנה האחרונה, שכנראה שהם צריכים לעוף. וואי, זה אשכרה סתם ישב לי בארון. אני תמיד שוכחת שיש לי גם את הארון הזה. בגלל שהוא לא בחדר שינה, איפה שהארון בגדים, אז אני תמיד שוכחת שהוא קיים. נכון, זה הכי לא קשור בעולם שהארון הזה נמצא בחדר העבודה שלי. ובגלל זה גם אני לא לובשת את הבגדים שנמצאים בפנים, כי אני לא זוכרת שיש לי כאן בגדים בכלל. וגם כי הרבה מהבגדים כאן לא עולים עליי, אז נראה לי שאתם יודעים מה זה אומר. זהו, נראה לי. וואו. אני בהלם. זה אפילו קצת מרתיע אותי לראות את זה, כי לא חשבתי שיש לי כל כך הרבה בגדים. אולי חלק מכם יחשבו שזה לא הרבה. בעיניי זה יותר מדי בגדי חורף, אני לא צריכה את כל זה. יאללה, מינימליזם. זה מרגיש לי יותר מדי. זה קצת הוציא לי את החשק לראות את כל זה, ועכשיו אני צריכה לסדר את הכל. פתאום אין לי כוח, אבל יש לי כוח, אבל אין לי, אבל יש לי, אבל הבנתם. אני צריכה הפסקה קצרה. בוא נאכל ארוחת צהריים. בוא נעשה טאמבנייל.
אז השלב השני, כמו שאני תמיד עושה, אני בעצם לוקחת את הבגד, מחזיקה אותו ביד, ומרגישה אותו, סתם לא. בקיצור, אם הוא מביא לי אושר או לא. אז האם זה ספארקס ג'וי בשבילי הקפוצ'ון הזה? וואלה, כבר לא. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, אבל איך אני אדע אם משהו מביא לי אושר? סתם נגיד, אני יכולה להגיד על עצמי, שאם הבגד כבר לא בסטייל שלי, כבר לא הטעם שלי בלבוש, או שאם לא עולה עליי, לא במידה שלי פשוט, אני לא לובשת אותו כל כך, או שלא לבשתי מלא זמן, או... אז בקיצור, אני מבינה שהוא לא ספארקס ג'וי בשבילי, הוא לא מביא לי אושר, אז כל הדברים שאני הולכת לתרום, אני אשים בצד הזה, וכל הדברים שאני הולכת לשמור, אני אשים בצד הזה, אז יאללה. Living life, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy, there's no risk if you don't try at anything. So I'ma just get buying everything, see you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. בא לי לנוח. יאללה, אני צריכה להמשיך. אופה. תראו איזה בלגן מקסים עשיתי על השטיח. אז זאת הערימה שאני הולכת לתרום, וזאת הערימה שאני הולכת לשמור לעצמי. ואם להיות כנה, אני לא מרוצה בכלל. כי מרגיש לי שאני לא צריכה אפילו להסביר, תראו את ההבדלים. הערימה הזאת ענקית, והערימה הזאת מרגישה לי נורא קטנה. והאמת שהיו כאן כמה בגדים שלא הייתי כל כך בטוחה לגביהם, ויש כאן גם ערימת ג'ינסים שאני רוצה למדוד אותם, לראות בכלל אם הם במיטה שלי. אף אחד מהם לא עלה עליי, ביוש לכם. מצד אחד קצת מבאס, מצד שני כן יש לי ג'ינסים שעולים עליי, ואני לא צריכה יותר מדי ג'ינסים. ככה הצלחתי לצמצם עוד. שלום מינימליזם. וואו, הערימה גדלה קצת. אז אני הולכת עכשיו לעשות עוד סדר, וכל הערימה הזאת אני הולכת שוב לבדוק מה ספארקס ג'וי בשבילי ומה לא. אני לא מוכנה שיהיה כאן בגד שאני לא אהיה סגורה עליו ב-100%. טוב, נתחיל מהקל. המרץ שלי בדוק שאני שומרת. אגב, לפעמים אתם מבקשים ממני בתגובות שאני אשלח לכם קישור לרכישה של המרץ שלי, אז סתם שתדעו שהוא תמיד נמצא בתיבת מידע למטה. אני תוך כדי גם אקפל מה שאני רוצה, ככה אני אחסוך לעצמי קצת עבודה. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need. סיימתי לקפל את כל הבגדים שאני הולכת לשמור, וזאת הערימה של הבגדים שאני הולכת לתרום. כמו שאתם רואים, הצלחתי להגדיל אותה בסוף. עכשיו אני הולכת להכניס את כל הבגדי קיץ לתוך הארון. There's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, יש לי כאן עוד מעילים שהיו בתוך המזוודה הזאת, וכל החורף לא לבשתי אותם כי לא ידעתי שהם בפנים. החלטתי למדוד אותם, והכל עולה עליי חוץ מהמעיל הזה, שהוא פשוט לא נסגר. ואת האמת שהוא גם לא כל כך הסטייל שלי. וואלה, המעיל הזה כן עולה עליי. ואם אתם זוכרים, יש לי אותו שנים על גבי שנים. זה הדבר שהכי חרוש אצלי בארון. אבל האמת שהוא כבר לא הסטייל שלי. נראה לי שגם אותו אני אתרום. להתראותוש! והאחרים נראה לי אני אשמור, כי אני בטח אלבש אותם. I don't wanna let myself down, myself. משום שבאמת אהבתי המון בגדים, עכשיו יש לי ליטרלי את כל הארון הזה פנוי. אז אני חושבת שאני לא אשים את כל הבגדי חורף במחסן, כמו שאני בדרך כלל עושה כשאני מחליפה מארון קיץ לחורף, או מחורף לקיץ. וואלה, אין טעם, כי הארון הזה פנוי, ואני יכולה בעצם להפוך אותו לארון חורף. ותכלס, זה יכול להיות גם יותר טוב, כי אז כשהחורף יגיע, אני לא אשכח שיש לי כאן את הבגדים, ואז אני כן אשתמש בארון.
בארון הזה. נראה לי בארון הזה אני הולכת לקפל את זה כמו שמרי מלמדת. כאילו זה לא לפי הטכניקה שלה, אבל אני כן אעמיד את הבגדים, ככה שזה פחות יתפוס מקום ויהיה מקום להכל. אני כאילו מגלגלת אותם כזה. זה נראה ככה גם יותר מסודר, נכון? The next day. אנחנו ביום שאחרי, אני חזרתי עם אנרגיות לקפל עכשיו את כל הערימה המטורפת הזאת. אתם גם ממש אוהבים שאני מראה לכם מה אני הולכת לתרום ולמה. בואו אני אראה לכם. האמת שהתלבטתי בטירוף על הג'קט הזה כי אני כן אוהבת אותו, אבל שמתי לב שאני בקושי לובשת אותו. יהיה מישהו שיהנה ממנו הרבה יותר ממני, וזה מה שחשוב. המעיל הזה כבר הסברתי לכם למה אני נפרדת ממנו, וגם המעיל הזה, הטופ הזה שיש לו שרבולים ארוכים ככה שהוא ממש יכול להיות טוב לחורף, אבל שמתי לב שבכלל לא התאמנתי איתו. כנראה בגלל שכשאני מתאמנת אני במלא מזיעה, אז כאילו השרבולים הארוכים פחות נוחים לי כשאני עושה כושר. המכנסי פוטר האלו, חרשתי עליהם את החיים. למה אני נפרדת מהם? כי מרגיש לי שיש לי יותר מדי מכנסי פוטר. אני לא צריכה הרבה, אני צריכה כמה בודדים שיהיו באיכות טובה. אז אמרתי יאללה. קנה לגבי המכנסי פוטר האלו, שהאמת שבבלוג הזה לבשתי אותם. אם אתם שמים לב, החלפתי למשהו שאני כן רוצה לשמור. ואגב, זה מגיע גם עם חולצה, כי זה סט. לבשתי את זה מלא, ואני גם לא רוצה יותר מדי חולצות פוטר. זה גם חרשתי עליו את החיים. וואו, יש לי אותו עוד כשגרתי אצל ההורים. האמת שזה קפוצ'ון ממש יפה, מיציתי אותו. גם קפוצ'ון אם אני ממש רוצה לצמצם את מה שיש לי. הג'קט השחור הזה, שמתי לב שבקושי לבשתי אותו. האמת שהוא נראה טוב, אני פשוט רוצה למצוא ג'קט שחור שהוא הרבה יותר מדויק מזה. לא ממש אהבתי את השרבול שהוא מתכווץ. אני רוצה שרבול שהוא פשוט ישר. וואו, זה גם חרישה מטורפת שלי. והאמת שממש רציתי להשאיר אותו, אבל מצד שני אמרתי, מיכל, הוא קצת שקוף, זה כן מוריד לי ממנו. בא לי שאם כבר יש לי חולצה כזאת בסגנון, אז היא תהיה אטומה. החולצת פוטר הזאת, אני ממש אהבתי אותה ולבשתי אותה מלא, אבל היא כבר לא הטעם שלי. אני כן אוהבת אוברסייז, אבל מרגיש לי שהיא יותר מדי גדולה עליי. זה קצת לא נוח לי לאכול איתה, כי השרבול רחבים. החולצה הזאת שגם אני ממש אוהבת אותה ולבשתי אותה לא מעט, אבל גם היא שקופה, אני שונאת כשזה שקוף. וואו, השריג הזה שיש לי אותו שנים, חרשתי עליו בטירוף, אני כבר לא רואה את עצמי לובשת אותו. השמלה הזאת שלבשתי אותה כמה פעמים ואני כבר לא חושבת שהיא כל כך מחמיאה לי כמו שחשבתי בהתחלה. הפיג'מה הזאת שהיא כבר מזמן לא במידה שלי, כאילו היא ממש קטנה עליי, שזה בא ביחד עם החולצת מיקי מאוס הזאת. האמת שזה בסה כי אני ממש אהבתי את זה. קנה לגבי הפיג'מה הזאת שהיא גם כבר לא עולה עליי, צמודה לי בטירוף על הגוף. הקפוצ'ון הזה, וואלה הוא לא מחמיא לי. גם שמתי לב שבחורף הזה בקושי לבשתי אותו. זה הסימן בשבילי, זה הסימן לתרום את זה. הג'קט ג'ינס המהמם הזה, הוא לא עולה עליי. מפתיע, שוקינג. הג'קט ג'ינס הזה, שמי שצופה מלא זמן יודע שחרשתי לו על הצורה, הוא נהיה קטן עליי. וואלה, אני מביאה כאן בגדים טובים. כמו שאמרתי, אני לא צריכה יותר מדי קפוצ'ונים. לבשתי אותו מלא, הוא כבר לא כל כך הטעם שלי. הוא די נהיה גם קטן עליי קצת. זה הפוטר של אריאנה, אני חרשתי עליו. פשוט הוא כבר ממש קטן עליי. אז אני מקווה שאני אביא את זה למישהי שאוהבת אותה. תגידו לי אם אתם זוכרים את הפוטר הזה. לבשתי את זה גם להופעות של הטיק טוק שואו, וגם סתם בסרטונים, והחוצה, ובבא, ובקיצור, וואו, הפריט אולי הכי חרוש שלי, ודי, מיציתי, אני כבר לא אוהבת אותו. אולי זה יישמע לכם קצת דבילי, אבל יש לי המון זיכרונות טובים מהפוטר הזה. זה ממש סוף לתקופה בשבילי. וואי, האמת שאת הג'קט הזה אני ממש אוהבת. הבעיה היא שהוא כבר קטן עליי, ו...
והשארתי אותו הרבה זמן בארון, אמרתי אולי אני אחזור למידה הזאת, ספוילר, לא, אני כבר לא הולכת לעשות דברים כאלה, אם משהו לא עולה עליי, אז ביי. כל השלוש שנים האלה שמתי לב שאני הרבה פעמים עושה את זה, אני משאירה בגדים בארון ואני אומרת אוקיי, זה לא עולה עליי, אבל אולי זה יעלה עליי בעוד שנה, זה פשוט לא. או שאני עושה ההפך, משהו שהוא גדול עליי במידה, וזה ברור שאני גם עולה במשקל וגם יורדת במשקל, אבל בסופו של דבר אני לא חושבת שזה בריא לעשות דבר כזה, כאילו בשביל עצמי. אני יכולה להגיד לכם שזה לא השפיע עליי טוב כשהשארתי בגדים בארון כזה במחשבה של אולי יום אחד. מה שכן, לא עברה לי המחשבה של אני ארד במשקל כדי לעלות בחזרה על הבגדים האלה, לא. זה לדעתי כל כך לא בריא, ואתם יודעים מה, גם אם בעוד איזה שנה זה יכול לעלות עליי שוב, לא נורא, אני יכולה לקנות אחד חדש. קנה לגבי הג'קט הזה בדיוק אותו סיפור. השריג הזה, אני כבר לא אוהבת איך שהוא נראה, הקפוצ'ון הזה שמופיע לי בכל כך הרבה ולוגים, אני כבר לא אוהבת את זה, זה לא הסטייל שלי יותר. השריג הזה, שהאמת שאני שמתי לב שאני לא כל כך אוהבת את הצבע האפור, וגם השרבולים יותר מדי עבים, וזה קצת קשה לי לאכול עם זה, אז אני תמיד מפשילה אותם. בקיצור, להתראות, הג'קט המאמם הזה הוא כבר קטן עליי, אז גוד ביי. השמלה השחורה הזאת שלבשתי אותה בפורים כשהתחפשתי לוונסדיי, ומעבר לזה לא לבשתי אותה בכלל, היא צמודה עליי בטירוף והיא לא כל כך נוחה, אני גם לא חושבת שהיא כל כך מחמיאה לי. הג'קט הזה, שהאמת שהוא חמודי, הוא כבר ממש קטן עליי. יש כאן סט טרמי, מכנסיים שהן מחממות, שזה כזה טייץ, וחולצה שהיא גם מחממת, והאמת שיש לי את זה עוד מהצבא, אני הייתי לובשת את זה בחורף מתחת למדים כל יום כמעט. זה לא עולה עליי מאז שהשתחררתי נראה לי. אני זוכרת כשהראיתי לכם בהול את הסט הזה, כל כך אהבתי את זה, אני עד היום אוהבת את זה, שלא תבינו לא נכון. זה גם בא ביחד עם ג'קט, עכשיו זה כבר קטן עליי. אגב, אם אתם זוכרים, לבשתי את זה ביום הולדת שלי של נראה לי גיל 26. יש לנו עוד סט כזה רק בצבע סגול, גם יש כאן מכנסי ברמודה, ג'קט תואם שגם הוא מהמם, יצא לי חרוז, איזה מקסים. זה גם לא במידה יותר. ויש כאן ג'ינס שאם אתם זוכרים הבאתי אותו בכלל לניקיטה, אבל הוא לא רצה אותו, אז לקחתי לו אותו. הקטע שאני עד היום לובשת אותו מלא, אבל הוא די גדול עליי ואני תמיד שמה חגורה כדי ממש שלא ייפול. אני חושבת שאני לובשת אותו רק בגלל שהוא עולה עליי ולא כי אני אוהבת את איך שהוא נראה עליי. ועכשיו זה כל הג'ינסים שלא עולים עליי. וואי, האמת שבקושי לבשתי אותו וזה די מבאס. אהבתי בטירוף את הסטייל שלו, קניתי אותו בתקופה שהתחלתי לעלות במשקל, ויכול להיות שבדיעבד הייתי צריכה לקחת מידה יותר, אבל לא ידעתי מה יהיה, ועד עכשיו שמרתי אותו בארון כי חשבתי שוב שאני אחזור למידה שהייתי פעם, ואם זה יקרה סבבה, אני אקנה עוד ג'ינס שדומה לו, אם לא גם סבבה, אני פשוט אקנה ג'ינס שדומה לו. הג'ינס הזה גם קטן עליי, אני מאוד אוהבת אותו, אני ארצה למצוא משהו בול כזה, רק במידה שלי היום. הג'ינס הלבן הזה גם קטן עליי, אני חייבת משהו כזה, אין לי בכלל בארון. הג'ינס הזה שגם הוא מהמם, אבל הוא לא עולה עליי. אותו דבר בדיוק, הג'ינס הזה, וגם הג'ינס הזה, והזה שאני כל כך אוהבת את הפרפרים שעליו, אבל הוא פשוט לא עולה עליי. והג'ינס הזה גם, והג'ינס הזה שפעם חרשתי עליו אבל עכשיו הוא קטן עליי, והג'ינס ברמודה הזה, וואו, יש לי את האוברול הזה כל כך הרבה זמן וגם הוא כבר ממש קטן עליי. הג'קט ג'ינס הזה שהאמת אני פחות אוהבת את הצבע שלו, ושמתי לב שאני לא לובשת אותו, כאילו יש לי ג'קט ג'ינס אחר שאני חורשת עליו, אז תכלס אני לא צריכה אותו, הוא גם די צמוד עליי ואני לא אוהבת את זה, אני אוהבת כשהם טיפה גדולים. אוקיי, קיפלתי עכשיו את כל הבגדים וספרתי אותם ויש כאן 51 בגדים, זה מלא. אז אני אשאל את החברים שלי ואת המשפחה אם הם רוצים איזה משהו מכאן, ומה שהם לא ירצו אז אני פשוט אתרום. הכנסתי את כל הבגדים לארבעת השקיות האלו וזהו, איך אני שמחה, אשכרה לקח לי יומיים לעשות את זה.
אני אראה לכם סיור של הארון. כאן כל הג'קטים שלי, גם של החורף וגם של הקיץ. ובצד השני, תשימו לב איך החלק שלי מסודר עכשיו בדיוק כמו של ניקיטה. אז כאן זה כל החולצות שלי לקיץ, וכאן זה כל המכנסיים שלי לקיץ. ותכירו את הארון חורף שלי, מעכשיו הארון הזה מיועד רק לבגדי חורף. כל הבגדים עומדים, ממש אפשר לראות אותם, ופשוט לשלוף, כאילו זה לא בגד על בגד, ככה שאני יכולה לראות את כולם, וגם זה נפתח ונסגר יותר בקלות ככה. אז כאן זה כל הסריגים שלי, כאן זה כל הפוטרים שלי, במגירה הזאת יש את כל הקפוצ'ונים שלי, ויש כאן גם את המרץ שלי, במגירה הזאת יש גם סטים וגם פוטרים של מכנסיים, ובמגירה האחרונה יש לי את כל החולצות ספורט שלי והטייצים שאני עושה איתם כושר, וזהו. סיימנו, שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביוש.